ברוכים הבאים. היום נצלול אל תוך אחת התיאוריות המשמעותיות בעולם המנהיגות. תיאוריית התלות של פידלר. נשמע מורכב. לא לדאוג, אנחנו כאן כדי לפשט ולראות איך זה עובד. בואו נתחיל. נתחיל בתיאוריה ועקרונות היסוד שלה. תיאוריית התלות או contingency theory היא תיאוריה בתחום הניהול, שעל פיה אין דרך אחת מוחלטת לבנות ארגון, לנהל או לקבל ההחלטות לכל ארגון בכל מצב. התיאוריה קובעת כי דרך הפעולה האופטימלית מותנית בגורמים פנימיים או חיצוניים מגוונים, כמו גודל ארגון, סביבה עסקית ואסטרטגיית הניהול. ככל שמאפיינים ותהליכי קבלת ההחלטות יהיו תואמים לגורמים אלו ולשינויים החלים בהם, תגבר האפקטיביות הארגונית. סביבה ארגונית גורם מרכזי המשפיע על מבנה ותפקוד הארגון. סביבה ארגונית יציבה שיש בה מעט שינויים מתאימה למבנה מכני. מידע מתרכז בשכבות ניהול העליונות, מה שמאפשר תהליכי קבלת החלטות ברורים וממוקדים. לעומתו, מבנה ארגוני מתאים לארגונים בסביבה לא יציבה, בה נדרשת חדשנות, הידע מפוזר ברחבי הארגון, ושיתופו מעודד חדשנות ותגובה מהירה לשינויים. ארגון בעל מבנה מכני יתקשה להתחדש ולתת מענה לסביבה המשתנה, ויהפוך ללא אפקטיבי. גודל הארגון. לארגון גדול, בו תהליכים רבים החוזרים על עצמם, מתאימה קבלת החלטות בירוקרטית ומבוזרת המבוססת על חוקים, נהלים ותקנות ארגוניים. באופן זה, תהליך קבלת ההחלטות הופך להיות זול ויעיל. לעומת זאת, תהליך קבלת ההחלטות ריכוז שאינו מבוסס נהלים מתאים לארגון קטן, בו יכולה ההנהלה לקבל כמעט את כל ההחלטות באופן אישי ויעיל. אסטרטגיית הארגון. התלות באסטרטגיית הארגון משפיעה על חלוקת הארגון למבנה פונקציונלי או חטיבתי. מבנה פונקציונלי ייתן מענה טוב לאסטרטגיה אחידה המתמקדת במוצר או סל מוצרים אחד. במקרה זה יגביר הארגון את יעילותו כתוצאה מהכוונת התמחות הפונקציות השונות כולן לאותו מוצר אסטרטגי. לעומת זאת, המבנה החטיבתי יתאים לאסטרטגיה מגוונת המתמקדת במגוון מוצרים. ארגון בעל אסטרטגיה מגוונת יפעל באופן יעיל במידה ויתארגן במבנה חטיבתי, תוך יצירת תיאום בין מגוון הפעולות הנוגעות למוצרים השונים. ארגון בעל אסטרטגיה מגוונת אשר יתארגן במבנה פונקציונלי יהפוך את הנהלת הארגון לצוואר בקבוק בתהליך קבלת ההחלטות ויתקשה להתאים את עצמו לשווקים המשתנים, בכך יהפוך ללא אפקטיבי. מי הוא פידלר? פרד פידלר היה פסיכולוג חברתי אוסטרי-אמריקאי שנולד ב-1922 ונחשב לאחד מחקרי המנהיגות החשובים במאה ה-20. הוא ידוע בעיקר בזכות פיתוח מודל התלות, contingency model, אשר הביא למהפכה באופן שבו אנו חושבים על מנהיגות וסגנונות מנהיגות. לפני פידלר, רבים האמינו שיש סגנון מנהיגות אחד מושלם, שמתאים לכל מצב. מנהיגות שהיא תמיד אפקטיבית ללא קשר לתנאים. פידלר ערער הגישה הזאת וטען שלמעשה אין סגנון אחד שמתאים לכל מצב. במקום זאת, אפקטיביות של מנהיג תלויה בהתאמה בין סגנון המנהיגות שלו לבין המצב שבו הוא פועל. פידלר טען שסגנון מנהיגות הוא תכונה קבועה יחסית, ולכן יש להתאים את סביבת העבודה למנהיג ולא להפך. הוא פיתח את מדד העובד הכי פחות מועדף, LPC, כדי לקבוע אם המנהיג מכוון משימה או יחסים. תרומתו של פידלר לחקור המנהיגות לא רק פתחה דלתות להבנת הקשר בין מנהיג למצב, אלא גם השפיעה על מודלים מאוחרים יותר בתיאוריה של מנהיגות. כיום, מודל התלות נחשב לאחת מאבני היסוד בתחום, ומודגש בשיח האקדמי והמעשי. עכשיו אנחנו מדברים על התרומה של פידלר לחקר המנהיגות. תרומתו העיקרית לחקר המנהיגות: 1. פרספקטיבה תלויה מצבית. פידלר הדגיש כי אין סגנון מנהיגות נכון אחד. מנהיגות אובייקטיבית תלויה בהתאמת סגנון המנהיגות למצב, וככה הוא ניתץ את המיתוס של מודלים כלליים שהיו מקבלים בעבר. השני, כלים להערכה. אחד החודשים המשמעותיים היה פיתוח כלי מדידה,
כמו שאלון LPC Least Preferred Coworker, שמודד את נטיית המנהיג להיות מקוון משימה או אנשים. כלי זה אפשר לראשונה ניתוח מבוסס נתונים של מנהיגות. שלישי, התמקדות בהשפעת הסביבה. מודל פידלר הצביע על ככה שמנהיגות תלויה לא רק בתכונות מנהיג, אלא גם במשתנים סביבתיים כגון סוג המטלה במבנה הארגון, מה שהשפיע רבות על מחקרי ארגונים והתנהגות עובדים. 4 ואחרון, חיזוק הקשר בין מנהיגות לארגונים. עבודתו של פידלר הובילה להבנה מעמיקה יותר של כיצד מנהיגות אובייקטיבית משתנה בין מצבים בארגונים מורכבים, כמו מבנים מתריצים או צוותי פרויקטים. התיאוריה של פידלר בכללי. בתיאוריית המנהיגות של פידלר מדגיש כי אין סגנון מנהיגות אחד הכי טוב. מכיוון שקשה לשנות את סגנון של המנהיג, לרוב עדיף להכניס מנהיג למצב התואם את סגנון ההתנהגות שלו. במילים אחרות, לרוב עדיף להתאים את הסביבה למנהיג מאשר לנסות לשנות את הסגנון שלו. סגנונות מנהיגות בתורת פידלר. קיימים 2 סוגים של מנהיגים במודל המקרה של פידלר, מנהיגות מוכוונת משימה ומנהיגות מוכוונת מערכות יחסים. מנהיגות מוכוונת משימה, מנהיגים שממוקדים במטרות ובמשימות שצריך להשלים ובביצועם בצורה היעילה ביותר, הם פחות ממוקדים ביחסים בין אישיים. מנהיגות מוכוונת מערכות יחסים, מנהיגים שמקדישים יותר זמן למערכות יחסים, לרווחת הצוות ובשיפור המוטיבציה של חברי הצוות. כדי לקבוע איזה סגנון יש למנהיג, פידלר פיתח את מדד חבר הקבוצה הפחות מועדף, Least Preferred Coworker Scale, שמודד איך מנהיג מתאר את האדם שפחות נהנה לעבוד איתו. סולם ה-Least Preferred Coworker של פידלר הוא כלי שמטרתו לעזור לזהות את סגנון המנהיגות שלך. הוא מבקש ממך לחשוב על האדם שהכי פחות נהנית לעבוד איתו ולדרג אותו על פי תכונות שונות, חיוביות ושליליות, כפי שמוצג בתמונה. הדירוג הזה משקף את האופן שבו אתה נוטה להוביל. ציון LPC גבוה משקף מנהיגים מוכווני מערכות יחסים. כלומר, דירוג חיובי של האדם מעיד על כך שאתה מתמקד ביצירת קשרים טובים עם הסובבים אותך, פתרון קונפליקטים והבטחת עבודה בצוות מאוזן והרמוני. מצד אחר, ציון LPC נמוך משקף מנהיגים מוכווני משימה. כלומר, דירוג שלילי יותר מצביע על כך שאתה ממוקד בביצוע משימות ובארגון העבודה בצורה מסודרת ויעילה. לאחר חישוב ציון ה-LPC שלך, תוכל לזהות את סגנון המנהיגות שלך. כלומר, ציון של 73 ומעלה מעיד על מנהיג מוכוון מערכות יחסים. ציון של 54 ומטה מעיד על מנהיג מוכוון משימה. ציון שנע בין 55 עד 72 מעיד על מנהיג בעל שילוב של 2 הגישות, וייתכן שתדרש העמקה נוספת כדי להגדיר את סגנון המנהיגות בצורה ברורה. כך, הסולם מאפשר להבין טוב יותר את החוזקות שלך כמנהיג ולהתאים את הגישה שלך לסיטואציות שונות. כרגע אנחנו נדבר על השליטה המצבית של פידלר שנמצאת במודל שלו. פידלר התייחס לזה כהעדפה מצבית שמתייחסת ליכולת של כל מנהיג צוות להתמודד עם מצבים ולהשפיע על האפקטיביות של הצוות. השליטה הזאת היא מתחלקת ל3 גורמים מרכזיים. גורם ראשון זה היה יחסי המנהיג לבין חברי הצוות, כלומר רמת האמון והקרבה שנמצאת בין המנהיג לבין הצוות, שבסופו של דבר תשפיע על יכולתו להוביל את הצוות. ככל שהאמון גבוה יותר, ככה השפעתו של המנהיג תהיה חזקה יותר. גורם שני זה מבנה המשימות, כלומר העברת המשימות באופן ככל שיותר ברור ומסודר, וזה בסופו של דבר מה שמחזק את האמון ומשפר את התוצאות ומגביר את השליטה של המנהיג בכל רגע נתון, בכל מצב. וגורם אחרון זה עוצמת התפקיד, כלומר מידת הסמכות והכוח שיש למנהיג, שיכולים לאפשר לו לנווט את הצוות ולהשפיע על תפקודו, וזה יכול להיות באמצעות תגמולים או עונשים בהתאם להשקעתם של חברי הצוות. וביחד כל האלמנטים האלה הם מה שעוזרים למנהיג להתמודד עם המצבים ולהוביל את הצוות בצורה הכי יעילה. התאמה וחוסר התאמה של מצב מנהיג מתייחסים למידה שבה סגנון המנהיגות של המנהיג מתאים לדרישות הסביבה הארגונית ולצרכים של הצוות.
במצבים של התאמה, המנהיג מסוגל לממש את הפוטנציאל המלא של הצוות ולהוביל להשגת יעדים בצורה יעילה. לדוגמה, מנהיג מכוון משימות יכול להצליח במיוחד בפרויקטים הדורשים מיקוד, עמידה בלוחות זמנים ותכנון קפדני. מאידך, חוסר התאמה עלול להוביל לקשיים תקשורתיים, ירידה במוטיבציה ואף לתפקוד לקוי של הצוות. לדוגמה, מנהיג בעל גישה שמחותית עלול להתקשות להניע צוותים המחפשים שיתוף פעולה ודיאלוג פתוח. תיאוריות של התאמה וחוסר התאמה, כמו תיאוריית המנהיגות המצבית של פידלר, מדגישות את הצורך בזיהוי מאפייני הסיטואציה כדי להחליט אם המנהיג מתאים למצב הנוכחי. אם קיים פער, הארגון יכול לנקוט בגישות כמו התאמת סגנון המנהיגות, שיפור התקשורת, או אף שינוי מבנה בסביבה הארגונית. המטרה הסופית היא יצירת דינמיקה הרמונית, שממקסמת את הפוטנציאל של המנהיג ושל הצוות כאחד. פילדר למד אישים ומאפיינים של מנהיגים והגיע למסקנה כי סגנון המנהיגות שכן הוא נוצר דרך חוויות החיים הוא קשה מאוד אם לא בלתי אפשרי לשנות. פילדר האמין כי יש לבחור את המנהיג הנכון עבור כל עבודה על בסיס המיומנויות שלהם ואת הדרישות של המצב. על מנת להתאים את המנהיגים הטובים ביותר עם מצבים. כל מנהיג חייב קודם להבין את סגנון המנהיגות הטבעי שלהם. אז ככה, יש לנו כמה סגנונות מהתיאוריה של פילדר. בואו נתחיל באחד. אחד, עקרונות בסיסיים. אין סגנון מנהיגות אידיאלי. וגם שני, יש שני סוגים של מנהיגות. יש אחד שהוא ממוקד במשימה, ואחד שהוא ממוקד ביחסים בין אישיים. ויש גם עוד עיקרון שהוא גורמים מרכזיים להתאמה. יחסי מנהיג קבוצה, רמת האמון והכבוד בין המנהיג לצוות. יש גם מבנה המשימה, עד כמה המשימה ברורות מוגדרות, כן? עוצמת המנהיג, לדעת איך לקחת את הסמכות ולהעניק תגמולים או להטיל סנקציות. ויש גם עוד עיקרון שהוא נקרא מוגבלות תרבותיות, תואמת בעיקר לתרבות מערבית ולא מתחשבת בהבדלים בין תרבותיות ומוגישות היררכיות במזרח. ועוד סעיף מתעלמת מגורמי מגדר וגיוון. העיקרון הרביעי הוא חסרונות מרכזיים בתיאוריה של פילדר. יש מוגבלות גמישות, יש קושי של מנהיג להתאים את סגנונו למצבים שונים, ומורכבות יישומית, הערכת המצב תלויה בשיפוט סובייקטיבי, ועוד סעיף התמקדות בשליטה, פחות דגש על שינוי בסיטואציות ובניית תרבות ארגונית. וסעיף אחרון, חוסר התאמה למודרנה אינה מתייחסת לאלמנטים כמו אינטליגנציה רגשית או מנהיגות מעוררת השראה. ויש לי שתי דוגמאות שהיא לחוסר התאמה. יש חברות טכנולוגיה מצריכות גמישות ומהירות תגובה שלא נכללת בתיאוריה של פילדר, ויש מערכות חינוך דורשות מנהיגות שמאזנת בין משימות ליחסים עם קהלים מגוונים. אז מה למדנו? תיאוריית פידלר מלמדת אותנו שההתאמה בין סגנון המנהיגות לסיטואציה היא המפתח להצלחה. אין סגנון אחד שמתאים לכל מצב, ולכן מנהיגים צריכים להבין את הסיטואציה שבה הם פועלים ולהתאים את הפעולות שלהם בהתאם. תודה לכם, ומקווים שהבנתם מהי התיאוריה של פידלר.